אז ברוכים הבאים לאופפלואו, מערכת שהולכת למקסם לכם רווחיות בחנות עבור כל אחד מהמוצרים שלכם, ולאפשר לכם להבין איזה מחיר הלקוחות שלכם באמת מוכנים לשלם. במקום להסתמך על תחושות בטן, לנחש מחירים, מספיק עם זה. הגיע הזמן להסתמך על נתונים אמיתיים מהלקוחות שלכם בשטח. המערכת שלנו יודעת לקחת את התנועה שנכנסת לחנות שלכם ולחלק אותה לשתיים. 50% יראו את המחיר המקורי, 50% יראו את מחיר הבדיקה. נניח שאני מוכר חולצה ב-199 שקלים, ואני רוצה לבדוק האם ב-240 שקל היא עושה לי יותר כסף, היא מביאה לי יותר מחירות, יותר אנשים מוסיפים לעגלה, או שפשוט מאוד בסוף כל חודש השורת רווח שלי גדולה יותר. תוכלו להשוות בין המחירים בצורה פשוטה, בלי נתונים שמספחים את העניינים, רק תכלס, מה שיגרום לכם לקבל את ההחלטה הטובה ביותר לעסק שלכם, עבור כל אחד מהמוצרים. מותגים שעובדים איתנו מספרים על עליות של עשרות אחוזים ברווחיות שלהם בכל חודש. אני מזמין אתכם לשיחה אחד על אחד איתי ועם השותף שלי, שבה נסביר לכם בדיוק איך המערכת עובדת, איך היא יכולה לעשות לכם יותר כסף, איך תוכלו למקסם רווחים ופשוט להרים כסף שמונח על הרצפה. מוזמנים להשאיר פרטים ואנחנו ניצור איתכם קשר בהקדם.